שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ב-12 לאפריל 2016. אנחנו קמים אל ירח שחור, בשור, במרובע לסיריס. בעצם זמן שאנחנו צריכים, קודם כל ירח שחור, לא זמן להתחיל דברים חדשים. עד השעה 11 בבוקר, בשעה 11 בבוקר הוא עובר לסרטן. אבל גם המרובע הזה לסרס, זמן שאנחנו צריכים להיות רגישים בו במערכות היחסים שלנו עם נשים, להבין גם כמה אנחנו מעניקים לסביבה וכמה אנחנו בעצם צריכים להשאיר לרזרבות האנרגטיות שלנו, לא להישאר מרוקנים בסוף אלא כל נושאים שיכולים לעלות, נושאי הטיפוח והאזנה, כמה מהאנרגיה שלי הולכת על אנשים אחרים. ואז ב-11 כשהוא עובר לסרטן אנחנו כולנו הופכים להיות טיפה יותר רגשיים, מוכירים את המוכר, את האינטימי, על פני דברים חדשים בהכרח. רק באחת בלילה יש עוד פעם היבט של הירח לאיזשהו כוכב, וזה מרובה לוונוס. זה מחזק את התמה של הבוקר. אנחנו צריכים להיות יעילים היום, כיוון שזאת ונוס, גם בנושאים של כספים. אם יש היום משהו שאנחנו צריכים להוציא עליו כסף, אנחנו צריכים לעשות את זה ביעילות, להיזהר לו להוציא יותר מדי. יכול להיות שם משהו אתגרי, אבל גם עוד פעם, מערכות היחסים שלנו בכלל, ומערכות היחסים שלנו עם נשים, אלה מקומות רגישים היום. מרקורי בשמיים במשושה לנפטון, כוכב המילים והרעיונות שלנו, מקבל קשר טוב עם כוכב הפנטזיות, הרומנטיקה, האמנות, הרוחניות. אז המחשבות שלנו והמילים שלנו בעצם מושפעים מכל מה שאיננו ארצי, שמעבר לזמן ולמרחב. יש בזה צדדים נהדרים, כי אנחנו יכולים להיות יצירתיים במיוחד בימים הקרובים, אבל יש בזה גם דברים פחות טובים, אנחנו פחות מציאותיים, טיפה יותר אוטופיים. אז לשים לזה לב ולהוריד לרגע את המשקפיים הוורודות כאשר אנחנו מתחייבים על דברים לגבי העתיד שלנו בחיים. מרס ממשיך את העצירה שלו, הוא הולך ומעט עד שהוא כמעט ונעצר לגמרי, והוא הולך בקרוב להיכנס לרטרו, שאנחנו הולכים לדבר עליו ביום הרטרו, לתקופה ארוכה, ומה זה בעצם אומר ומה זה יכול להגיד גם במקומות שונים במפה. ואורנוס בתלה, 150 הייג'אה, אנחנו בעצם נקראים לעשות החלטות שיטיבו את אורח החיים שלנו, שיעשו אותו יותר בריא, יותר היגייני, גם בפנים, גם בחוץ, לחשוב מחוץ לקופסה במקומות האלה ולהתקדם הלאה. אז תודה שהקשבתם, זה היום שיהיה לנו, ואני מקווה שהוא יהיה חיובי בשביל כולנו, ואנחנו נתראה מחר, להתראות.